היום אני אעשה לכם בריף מאוד מהיר בעצם, על איך מוזיקה משפיעה על המוח, מהזווית שאותה אנחנו מביאים היום, הרצאה קצת יותר אינפורמטיבית, אבל אינפורמציה על מוזיקה היא תמיד מהנה יותר. אז בואו נתחיל. אז תארו לכם שכל מחשבותיכם, אהבותכם, געגועיכם ושמחותכם אינם אלא פעילות חשמלית קימית במוח. אה, זאת איזושהי תובנה שקשה להכיל אותה, קשה לקבל אותה, אבל לפחות זה מה יש לנו כרגע. המוח שלנו הוא איזשהו איבר מאוד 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 דחוס, מלא מלא בתאי עצב, נוירונים, כמה? 86, אולי 82, יש כאלה אומרים 100 מיליארד. בכל מקרה אנחנו מדברים על המון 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 תאי עצב שמתקשרים ביניהם. התקשורת ביניהם היא מולכת על ידי חומרים כימיים, והמעברים ביניהם, תקשרים ביניהם על ידי אותות חשמליים מאוד קטנים, שאותם אנחנו גם אחר כך יכולים למדוד ולעשות דברים. זה מה שאני עושה באמת בחברת נוירוסטיר ועם דוקטור אלי יהלום. עוד ככה גישה די כללית אבל נכונה למוח שלנו, היא זה שיש לנו אזורים שונים למוח שאחראים על תפקודים שונים. המיפויים האלה התחילו עוד מימים יותר עתיקים במדע שלנו, המאה ה-19, והלאה אנחנו הולכים איתם עד היום. למשל ראייה מוקדמת היא פה, אם אני שומעת זה אזור באונה הטמפורלית פה, תזוזה וחישה נמצאים פה למעלה, המחשבה ואישיות נמצאים יותר פרונטלית. בגדול יש לנו איזושהי חלוקה של אזורים, ויש לנו גם שתי המיספרות, המיספרה ימין והמיספרה שמאל. אני לא אדון בהבדלים המעניינים ביניהם, אני דווקא אגיד על השוויון ביניהם. כל אזור שנמצא בצד ימין נמצא גם בצד שמאל, וכל בעצם המיספרה אחראית בגדול על החצי הגוף השני. שאני נותנת לכם את הבקראונד הזה כי אחר כך נגיע באמת לעניין של המוזיקה. דבר אחרון ומעניין זה שהמוח הוא דחוס, ובעצם עם שנות האבולוציה אנחנו הלכנו והתפתחנו. זה לא שהמוח שינה לגמרי את צורתו, זה לא שמוח האדם הוא, האמת במהות גם לא כזה שונה מהקוף, אבל נניח מהלטאה, אלא שעם כל התקדמות אבולוציונית בעצם הוספנו עוד ועוד שכבות במוח. מה זה אומר? זה אומר שהיום עם כל איך אמרנו, עצבונות, אהבות, אישיות וכל הדברים האלה שנמצאים בקורטקס החיצוני או הפרונטלי שלנו, המתקדם שלנו, קיים גם מוחון קטן ואזורים מאוד פנימיים במוח שמתפקדים עדיין כמו לטאה או זוחל. אנחנו עדיין בג'ונגל. בשביל המוח ובשביל האזורים האלה שפועלים בצורה אינסטינקטיבית וחייתית, לא מעניין אותו כל הקורטקס הפרונטלי שלכם, הם כרגע בג'ונגל והם כרגע פועלים. אז אלה ככה אישור קו מהיר לגבי המוח. ועכשיו המוזיקה. אז מה בעצם, איך ומה המוזיקה מפעילה במוח שלנו? אז קודם כל יש לנו את האוזן, קורה שם איזשהו תהליך מופלא בין הגלים הפיזיקליים והפענוח שלהם, ועד שהם מגיעים לתוך המוח, אל הקורטקס, אל קליפת המוח השמיעתית הראשונית שנמצאת פה, אחרי האוזן הפנימית. תהליך מופלא ומעניין, ופה באמת נעשית איזושהי חלוקה שוב, לפי הטונים, איזה צלילים אנחנו שומעים, מה היה העוצמה שלהם ומה הגוון שלהם, אבל תוך כדי שיש איזה מיפוי כזה של מה אני שומעת כרגע, איזה צליל אני שומעת כרגע, מי מנגן אותו וכולי, מתבצע תהליך אפילו מהיר יותר, שהוא מה הרגש שעובר דרך המוזיקה. עכשיו חשוב מאוד להבין שהתהליכים האלה קורים במקביל. זאת אומרת, במקביל לזה שיש איזה פענוח של האם זה צליל גבוה, נמוך, חצוצרה, כינור, פסנתר, מה הקצב, מה היה העוצמה, תוך כדי כבר אזורים רגשיים פועלים, והם דווקא המעניינים יותר. הם לפעמים פועלים לפני המודעות שלנו. אחד האזורים המעניינים זה גרעין, שנקרא האמיגדלה. אני אומרת גרעין, אבל יש שניים, כי זה תמיד בשני הצדדים, ואם אתם רואים פה, אז בעצם הוא נמצא עמוק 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 פנימה פנימה בשכבות המאוד מאוד פנימיות של המוח. האמיגדלה היא נקראת גם אם הרגשות. עכשיו,
אמרנו קודם שככל שהשכבות הן יותר פנימיות, ככה הן יותר קדומות אבולוציונית. עכשיו, מה לזוחלים ואזורים קדומים אבולוציונית, התפתחות מאוד מאוד מוקדמת לרגשות? ובכן, יש הרבה. אם אנחנו חושבים על אינסטינקט מאוד חזק, מאוד קדום, מאוד חשוב ומאוד עוצמתי, אנחנו מדברים על אינסטינקט ה-fight or flight. אינסטינקט ה-fight or flight זה אינסטינקט הכרחי בכל יצור, לא הייתי אומרת בכל יצור מעל זוחל ומעלה, או כן, גם מכרסמים. בטבע מאוד מאוד חשוב שיהיה האינסטינקט הזה. מה האינסטינקט הזה? האינסטינקט הזה הוא בעצם, ברגע שאנחנו שומעים איזשהו משהו, או רואים משהו, והוא חס וחלילה עלול להיות בעייתי, אנחנו צריכים מהר מאוד להגיב עליו. עכשיו, קחו את הדוגמה הקלאסית. אדם הקדמון הולך בג'ונגל, רואה איזשהו רחש, שומע איזשהו רחש כזה מאחורי שיח, הוא מאוד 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 מהר, כל מערכות הגוף שלו צריכות עכשיו להיות דרוכות. אדרנלין, קורטיזול, האמיגדלה, הדברים האלה צריכים להיות עכשיו דרוכים גם במערכת העצבית האוטונומית שמחוץ למוח, וגם בתוך המוח, הכל צריך להיות כרגע דרוך. למה? כי מאחורי רעש השיח הזה מסתתר אולי אריה, צריך לקחת את הרגליים שלי ולהתחיל לברוח, או מסתתר נבון חמוד שאני יכול להשליך עליו את החץ שלי ולאכול אותו לארוחת צהריים. אז fight or flight, האינסטינקט הזה הוא מאוד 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 חזק. עכשיו, היום אנחנו לא בג'ונגל, אנחנו נמצאים בבית, ולמרות זאת, אם אנחנו יוצאים לרחוב ושומעים איזושהי מכונית עוברת מאוד מאוד מהר, האינסטינקט הזה פעיל, וכמו שאמרתי קודם על האזורים הפנימיים האלה, לא אכפת להם שאתם כרגע לא בג'ונגל ואתם אדם מתקדם, הם כרגע מופעלים ומפעילים את כל המוזיקה וצלילים, מפעילים את זה מאוד מאוד מהר. ולא סתם, אבולוציונית, לחוש השמיעה יש מרחב הרבה יותר גדול מחוש הראייה, ולכן כל צליל שאנחנו שומעים, בין אם הוא רע, כמו צליל של אזעקה, או בין אם זאת מוזיקה מאוד נעימה, יכולה להפעיל לנו מאוד מאוד מהר את האמיגדלה הזאת. עוד אזור מעניין בהקשר של מוזיקה, לא רק הוא אזור מעניין, אלא גם איך הוא נמצא, זה נקרא Nucleus accumbens, זה אזור יותר קדמי. גרעין הקומבנס הוא גרעין שקשור לעונג, ויש איזו תחושה לפעמים שאנחנו נורא מתענגים לא על כל המוזיקה, אבל לפחות על קטעים שאנחנו מאוד אוהבים במוזיקה. באמת יש פרופסור רוברט זטור, עשה מחקר מדהים על זה, ולקח אנשים שחוטפים צמרמורת בשיר. יצא לכם לחטוף צמרמורת בשיר? יש כאלה שיודעים שיש להם איזשהו פזמון מסוים בשיר שהם תמיד מקבלים פה צמרמורת? יש כזה? כן, כן, כן. אז תארו לכם שלקחו את האנשים האלה ולקחו את הרגע הזה שבו אתם חווים צמרמורת, הכניסו ל-FMRI ובדקו איזה אזור פעיל בזמן הצמרמורת, וגילו את אזור הניוקלס הקומבנס. זה אזור שקשור למעגל הדופמין, לדברים שאנחנו מכורים אליהם, לפחמימות הריקות, לניקוטין, להימורים, לסקס, שאנחנו מקבלים משהו שאנחנו נורא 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 רוצים. זה גם אזור שפעיל כשאנחנו שומעים מוזיקה. הדבר האחרון, ככה אזורונצ'יק אחרון מעניין שרציתי להראות, זה אזור ההיפוקמפוס, אזור הזיכרון. אני בהקשר אומרת שמוזיקה היא כמו גלולת זמן. ברגע שאנחנו שומעים מוזיקה, ולא חשוב אפילו שלא שמענו אותה אף פעם, היא ישר מסוגלת לזרוק אותה לאיזושהי תקופה, אירוע, לאיזשהו מין מערך סגור כזה של איזשהו רגש שאנחנו חשנו בעוצמה מאוד מסוימת באיזושהי תקופה מסוימת, נכון? יש שיר ישר בום, מסיבת סיום. או פרידה, הדירה היא שגרתי שם ב-90s, כן? אז המוזיקה ממש מסוגלת לעשות את זה, וגם אפשר להשתמש בה. פה אני מראה את הצ'ייסר, מדברת עליו קצת, אבל הוא למשל לוקח את היכולת הזאת של המוזיקה והזיכרונות והרגשות, ובעצם שומר איתו אינפורמציה, וזה דרך מאוד מעניינת. הדבר האחרון שאיתו גם אנחנו השתמשנו, זה באמת החשמל הזה במוח שלנו, היריות שלנו, נוירונים, מה שגילו והראו במחקרים שמודדים את החשמל הזה, יש מכשירי EEG שמודדים את החשמל הזה, הראו שכאשר אנשים שומעים איזשהו ביט קבוע,
הנוירונים, ובפרט פה בעונה הטמפורלית, ממש מסתנכרנים לאותו הקצב. והדבר הזה גם זה המנגנון שגורם לנו להסתנכרן סביב מוזיקה, ולמה בכלל היא נוצרה אבולוציונית, וזה השבט ששר ורקד והסתנכרן סביב ביט אחד, אותו שבט היה גם חזק יותר. לכן למוזיקה יש ממש תפקיד אבולוציוני בחיזוק הקבוצה. לא טוב היות האדם לבדו, ככה אומרים. אז זה לא סתם אמרה. בני אדם על מנת לשרוד צריכים להיות חזקים ולהיות מאוחדים כשבט, ומוזיקה זה מה שעוזר, ודרך היריעות של הנוירונים זה מה שיוצר את הסינכרון הזה. את המדידה הזאת, את ה-EEG הזה, כמו שאלי הזכיר, אנחנו גם, יש לנו איזשהו מכשיר נייד, שאיתו אנחנו בודקים את החשמל של המוח, ואני במשך 10 שנים בעבודתי בחברת ניורוסטיר שמודדת את החשמל של המוח, עשיתי אפליי למה שאני יודעת שמוזיקה יכולה לעשות על המוח, וביחד יצרנו מבחנים מוזיקליים שבאמצעותם אנחנו הצלחנו לזהות אלצהיימר מוקדם, הידרדרות קוגניטיבית מוקדמת, פרקינסון מוקדם, הצלחנו לזהות אנשים שבקומה, האם הם לא במצב צמח לחלוטין, אלא הם באיזשהו מינימל קונשיסנס סטייט, המון מחקרים, גם הראינו עם אלי את התפקיד של הנשימות, ואיך זה משפיע על המוח, כל הדברים האלה, אנחנו יכולנו בהצמדה של למדוד את הפעילות המוחית, יחד עם להפעיל את המוח באמצעות מוזיקה. והדבר האחרון שעשינו, זה היה בשיתוף פעולה יחד עם המוזיקאי פיטר גבריאל, היה לשים קצת את המכשירים שלנו על נגנים. אתם רואים פה גם משמאל וגם מימין, זה שני פרויקטים אדירים, היו לנו עוד כמה פרויקטים, זה ה-New World Symphony, שמנו את המכשירים על הנגנים והמנצחים, וזאת מאזינה, וראינו, זה הוקרן במיימי על איזשהו מסך מאוד גדול, יכולנו לראות את הסינכרון בפעילות המוחית, בזמן שהנגנית מנגנת, המנצח מנצח, והמנחה מאזינה. פה מימין היה גם פסטיבל בליטה, שבו מדדנו את הפעילות המוחית של זמרים ששרים יחד, הראינו את הסינכרון, הראינו מה קורה לקהל כשהוא מאזין, והאם יש איזשהו שיפור במדדים המוחיים, אם אנחנו engaging in social musical activity. אז זה הדברים שאפשר לעשות עם זה, אנחנו עושים הרבה מאוד דברים עם זה, וזהו, אני ככה נתתי לכם בריף מהיר. תודה רבה.